היי, היום אני רוצה לדבר איתכם על הקו הדק שעובר בין רווח להפסד. לפני 11 חודשים פגשתי את אילנית, שסיפרה לי שבדיוק עכשיו הם הוציאו את הדירה שלהם למכירה ב1,800,000 שקל. ממש לפני חודש הם העלו מודעה לאינטרנט. הצעתי לאילנית ללמוד איך למכור את הבית מהר ובמחיר הטוב ביותר, ובעיקר כדי למנוע טעויות מאוד מאוד גדולות שעושים אנשים שמוכרים את הבית, ואיך היא תוכל להימנע מהטעויות האלה. אילנית אמרה לי, אורלי, מה יש ללמוד? העליתי מודעה ליד 2, אנשים מתקשרים, מה יש לדעת? אני באמת מודה לך, ההצעה הזאת לא מעניינת אותי. והיא אמרה לי יותר מזה, היא אמרה לי, תדעי לך שלפני שבוע בדיוק, הגיע לכאן בן אדם, והיה מוכן לשים 1,750,000 אם אנחנו נפנה את הדירה תוך חודש. תוך חודש, את מבינה? ואני אמרתי לו, לא מתאים לי. אילנית דחתה את ההצעה של 1,750,000. לפני כחצי שנה התחילו לבנות בנייה מאוד מאוד מסיבית סביב הבית של אילנית. לפני שבוע אני צלצלתי אליה, עברו כבר 11 חודשים, ושאלתי את אילנית מה נשמע. ואילנית נשמעה הרבה פחות טוב ממה שהיא נשמעה לפני 11 חודשים. היא אמרה לי, תשמעי, המצב על הפנים. כל השכונה שלנו בנייה חדשה, כל הקונים הולכים לקבלנים, מקבלים שם הצעות מחיר. אני פשוט מיואשת, אני פשוט רוצה להיפטר מהדירה. רוצה להיפטר מהדירה. אני מוכנה למכור אותה היום ב1,600,000 שרק יבוא בן אדם לשלם. אתם זוכרים, אילנית לפני 11 חודש לא הייתה מוכנה לקבל 1,750,000 בגלל שהייתה צריכה לפנות תוך חודש. עכשיו אילנית נמצאת בנקודת הייאוש, וזה בדיוק הקו הדק בין רווח להפסד. כי לאילנית היו 150,000 שקל ביד, יותר ממה שיש לה היום. עוד אף אחד עוד לא קנה את הדירה שלה, היא מוכנה למכור ב1,600,000, מאוד יכול להיות שהיא גם תמכור בפחות מ1,600,000, כי היא הגיעה לשלב שבו היא השתמשה במילים, אני רוצה להיפטר מהדירה. אז מה עושים במקרים כאלה? קודם כל, כן כדאי להתכונן למכור את הבית, ולא סתם לצאת על פי תחושות הבטן. אני אתן לכם כאן 4 נקודות למחשבה. 1, כשיש זמן, תנהלו את המחירה בחוכמה. וזה לא אומר שאם יש לכם 10 חודשים או 11 חודש, אז אפשר את 3 חודשים הראשונים לחלות בלשלוח את הקונים הביתה, גם אם ההצעות שלהם הן טובות. 2, תהיו ערנים למה שקורה בסביבה. הסביבה משתנה, ולכן גם אתם נמצאים, בכל נקודת זמן אתם נמצאים כבר במקום אחר. 3, כל הצעת מחיר שאתם מקבלים, תבחנו אותה, תדברו עליה, תשקלו אותה, תזמינו את הקונים לדבר איתכם, לא בטלפון, פנים אל פנים. כי האופציה של לסרב להצעה לא טובה, היא תמיד קיימת. כדי לדעת את מחיר הבית, כנסו לבית-סגול.co.il/gov ותוכלו לראות מה מחיר הבית שלכם. אז יש דרך למכור את הבית, והיא פשוטה, מהירה וחסכונית. בית סגול.